שוק חופשי. שוק חופשי, חזרנו עוד סוף שבוע קטלני מאוד בכבישי ישראל, בכלל הימים האחרונים, התקופה האחרונה, אין כמעט יום בלי נפגעים ובלי קורבנות. אנחנו רוצים לתקוף את הנושא הזה מזווית מעט אחרת, אומרים שלום, בוקר טוב לבועז ארד ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, בוקר טוב בועז. בוקר טוב רועי, בוקר טוב למאזינים. אז מה אפשר? כי צריך לעשות, אבל מה אפשר לעשות? קודם כל אנחנו צריכים לצאת מתוך התפיסה הריכוזית שמשרד התחבורה במדינת ישראל צריכים לנהל את הכל, כי אנחנו רואים לאיזה ניהול כושל זה מוביל כשמדברים על כביש שהוא כמו כביש 90, כביש של 472 קילומטר מצמח לאילת, ארוך מאוד, שתובע מספר קורבנות יוצא דופן. אני אתן רק ככה נתונים, רק שיהיה ברור למאזינים, בחמש שנים שבין 2014 ל-2019 היו בסך הכל 59 הרוגים ו-178 פצועים קשה. עכשיו, ההרוגים מגיעים מהתאונות הקשות ביותר של החזית מול חזית. מאובדן תשומת לב, זה לא כביש ארוך מאוד, משעמם, נתיב אחד, אי אפשר לעקוף. אז בוא, אז מיד, מיד תיכנס פה המקלה לפעולה ותגיד, אז להשקיע השקעה ציבורית, אז בואו תשימו עוד כסף. אז זה בדיוק העניין, שהשמיכה היא קצרה, וההשקעה הנדרשת היא עצומה, מדובר על 20 מיליון שקל קילומטר, זאת אומרת יש פה השקעה עצומה, והדרך היחידה לעשות זה במהירות, יעילות, ולהגיע לכביש איכותי מאוד, זה להוסיף נתיבים במודל כביש 6. זאת אומרת, לייצר מודל הפרטה, מודל ביוטי, כאילו שמאפשר ליזמים להפעיל עוד נתיבים ולגבות או לקבל כסף בצורה זו או אחרת עליהם, לייצר מודל הכנסה שקודם כל ירווח את הנסיעה, יאפשר עוד נתיבים שיאפשרו לעקוף. דרך אגב, המהירות בקטעים רבים מוגבלת ל-80 וכמעט אף אחד לא נוסע 80, מה גם שכשאין נתיב הפרדה, וזה עסק יקר מאוד לייצר את ההפרדה הזאת, אז אפילו שנוסעים 80 עם מתנגשים חזיתית, ממהירות של 160 התנגשות, אף אחד לא שורד. רוב הסיכויים שזה ייגמר במוות. זאת אומרת, המצב הוא שאפילו אם אתה שומר חוק ומישהו לא שם לב, אתה בסכנת חיים שם. כן. והדבר הזה ניתן לתיקון, ואפשר היה לתקן אותו כבר לפני עשרות שנים, בדיוק כמו שתקנו את המצב עם כביש 6, על ידי בניית הפרדה בין הנתיבים, שזה קודם כל יוריד בצורה דרמטית את המקרה המוות, כי ברגע שהתאונות הן לא חזיתיות, חזית אל חזית, אז הן יכולות להיגמר בפציעות קשות, אבל כבר זה לא התנגשות שמכפילה את המהירות. אתה יודע, מאזיננו הצעירים כן. לא זוכרים איזה קרב היה פה על הפעלת כביש 6, כמה עתירות, אתה יודע, היום זה... 15 עתירות. היום, עיכוב של כל כך הרבה שנים, אתה יודע, היום זה נראה כל כך מגוחך, תימהוני, אתה יודע, על גבול הלא סביר, כמה קשה היה להניע את הפרויקט של כביש 6. ולהבין את הערך של כביש יעיל, מהיר, לא שנוסעים בו 80, שאפשר לנסוע בו 120, ואפשר אולי אפילו יותר בעתיד כשהכביש יהיה טוב. עכשיו זה הרכיב של התשתית, שהוא אגב רכיב מהותי ועקרוני. קו הפרדה, לפחות שני נתיבים, ויש כל מיני פתרונות ביניים שאפשר לעשות, אפשר אפילו לסלול מיד עוד נתיב, ולייצר מצב שהשניים אחד מתחלפים, ואז כל כמה קילומטר יש אופציה לעקוף בצורה בטוחה. אז יש כל מיני פתרונות, וההפרדה היא הקריטית ביותר. אתה יודע, אתה מדבר על... זה סכומי עתק, אבל המשמעות שלהם זה כמובן לקרב את הפריפריה, זה לחסוך זמן, זה לחסוך הרבה מאוד כסף, וזה אנשים יסכימו וישמחו לשלם על אופציה כזאת ברגע שיתנו להם. אתה יודע, אתה מדבר על תשתיות בו, אז נושא נוסף ומשמעותי זה תחבורה שיתופית. אני לאו דווקא אומר תחבורה ציבורית, אבל שיתופית. צריך לראות כמה תאונות יש פה גם בלילות וגם בסופי שבוע, ולזכור שאם לאנשים הייתה אלטרנטיבה, הם לא היו עולים על ההגה. הם היו יכולים להגיע לכל מקום, גם בשישי שבת, ודאי בשעות הלילה. ואתה יודע, אני לא רוצה להתחיל להיאמר פה על המספרים, אבל די בטוח שמספר הנפגעים ומספר הקורבנות היה קטן יותר משמעותית. זה ברור לגמרי שנהגים מקצועיים שאיתם אתה לוקח את החופשה ונוסע את הנסיעה ארוכה או נוסע את הנסיעות מהפאב הביתה וכולי, היו מורידים את רמת התאונות, זה דבר אחד.
דבר שני, אפשר להכניס פה עוד איזה רובד התערבותי שהמדינה פוגעת במסורתו באזרחים, וזה העלות העצומה של הרכב, הטלת המיסים הגבוהה מאוד, שכמובן גורמת לזה שאנחנו נוסעים רכבים יותר מיושנים ופחות מאובזרים. אז ככל שהרכב קטן יותר ופחות מאובזר באמצעי בטיחות, סכנת החיים עולה. והדבר הזה הוא חלק כבר נגזר מאיכות כלי הרכב שנמצאים על הכביש. לך תדע, אולי פעם תהיה פה ממשלה עם, אתה יודע, שרים של מרץ ומפלגת העבודה, אולי אפילו שרה של מפלגת העבודה במשרד התחבורה, שתאפשר תחבורה ציבורית בשבת, אולי זה יקרה פעם. זהו, אז אני פחות אופטימי ממך, כי אני כבר לא רואה איזה קונסטלציה יכולה להוביל לשם, אבל בוא נגיד ככה, אני מקווה שאזרחי ישראל יתעשתו וידרשו את זה מהנציגים שלהם, שכרגע לא משרתים אותם, אלא משרתים קרטל קטן של בעלי עניין במונופול על תחום התחבורה, ומונים את הפתרונות האלה שנמצאים פשוט מעבר לדלת, וכל מי שנוסע לחול יכול ליהנות מהם. אבל אנחנו לא נהנים מהם בישראל. כן, וכדאי שכולם ידעו שיש מה לעשות. זאת אומרת, נכון, זה דורש פתיחות, ונכון, זה דורש יציאה מכל מיני פרדיגמות וכדומה. יש מה לעשות, ואנשים פה מתים כולם סביבנו, על ימין ועל שמאל בכבישי ישראל, וזו שערוריה שהמדינה הזאת פשוט לא יכולה להרשות לעצמה. בוא, זרד, מילה אחרונה, כנס החירות, כן, הולך נכון. ומתקרב. נכון, ב-14 לשישי אנחנו נחגוג את כנס החירות השמיני, וכמובן גם נשדר משם וגם יש שם דיונים. נכון, אנחנו שוק חופשי שירות. ברדיו תל אביב לייב, שידור של שעתיים מכנס החירות. מעולה. כן. טוב, אז אנחנו מתראים, ומי שרוצה לדעת עוד על כנס החירות יכול לחפש את זה בדף הפייסבוק של התנועה הליברלית החדשה. בועז ארד, ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, תודה רבה. תודה רבה.